כמיטב המסורת מדי שנה מתחילת העונה. ראשון המציגים יהיה שמואל שיימן. שמואל הוא בן 25, מגן נבחרת ישראל, שיחק בשלוש השנים האחרונות בהולנד בקבוצת אקסל סיור, גדל במחלקת הנוער של פיינורד. שמואל מציג את התלבושת הראשונה המסורתית של הקבוצה וישחק עם הספרה 3. אחריו יש שהגיע לנו מכבי נתניה בן 23 את חן עזרא, קשר עם התלבושת הפסים, התלבושת שמאוד אהובה על ידי האוהדים. עודד אלקיים בן 24, מגן ימני, הגיע לנו בני סכנין, מספר 18 על הגב, תמונה מבני סכנין אבל הוא מעיד על עצמו בכל מקום שהוא אוהד מושבע של מכבי חיפה. ותיק השחקנים שלנו, השוער ניר דודוביץ', עונה 18. תלבושת הרביעית, יציג צעיר השחקנים במועדון, דור כוכב, אחרי שהצגנו את הוותיק, ניר דודוביץ', דור. הסיפור המעניין של דור הוא שהוא הגיע אלינו משלוחה שלנו בנהלל, והוא השחקן הראשון שעשה בעצם היסטוריה ומגיע מ... שלוחת נעלה למחלקת הנוער של מכבי חיפה ומגיע לבוגרים של מכבי חיפה. זה החמישייה, זה המדים החדשים. כמה מילים על המדים החדשים, אתם בטח שואלים למה הם בבקבוקים. הבקבוקים הם מכיוון שהמדים האלה הם תוצר של מחזור. 13 בקבוקים מרכיבים כל מדים כאלה. כ-16 מיליון בקבוקים חברת נייקי הפכה ממכלי שתייה למדים של קבוצות כדורגל. וגם כן, ירוק תמיד נשאר ירוק.